אומר האריזה בספר שער הכוונות, שכל אותם החגים שהם זכר לאיזה נס מסוים, אם זה פסח, אם זה פורים, ועוד ועוד, הכוונה לא רק כדי שנזכור את הניסים ונודה להשם יתברך על זה, שזה גם דבר חשוב, אבל מבד זה. בימי החג, האור הרוחני שמכוחו נעשו אותם הניסים הגדולים, חוזר ומאיר על נשמותינו ועל שורשי נשמותינו שבעולמות העליונים. להבין את דבריו הקדושים האלו של האריזל, הוא היה חי לפני כ-450 שנה בעיר צפת, הוא היה ראש המקובלים של כל הדורות האחרונים. עיקר עסקם של המקובלים בדרך כלל זה בלימוד תורתו ובלימוד פירושיו לספר הזוהר. הכוונה היא כזאת. מה היה ביציאת מצרים? שורש הדברים היה שבני ישראל ירדו למצרים. זה התגלגל על ידי שיוסף הצדיק נמכר לעבד למצרים. ועל ידי זה בני ישראל ירדו למצרים. והיו שם הרבה זמן. ואחרי שנפטרו יעקב אבינו וכל השבטים, המצרים התחילו להשתעבד בהם. כל עוד שחי יעקב אבינו, ואפילו אחרי פטירתו, כל עוד שחיו השבטים, ואפילו אחד מהם, האחרון שהיה חי מהם זה היה לוי, הוא האחרון שנפטר, הוא האריך ימים יותר מכולם. כל עוד שהוא חי, הזכות שלו ושל השבטים ויעקב אבינו הגנה, לא היה שיבוד ולא היה הצרות, אבל אחרי פטירתו התחילו הצרות. פרעו ויחד עמו המצרים עשו צרות גדולות מאוד לעם ישראל. ואחרי זה השם דבר עשה ניסים עצומים והוציא אותם ממצרים. מסביר האריז על שורש כל הצרות היה שבשורשים העליונים שבעולמות העליונים של הנשמות של עם ישראל היה חסר אור. וכיוון שהיה חסר אור, אז כוחות הרע העליונים נאחזו בהם רחמנא ליצלן. וכיוון שכך העולם שלנו נפעל ועובד על פי מה שקורה בעולמות העליונים. כיוון ששם בעולמות העליונים היה כוח לכוחות הרע לנוק ולקחת מהאורות הקדושים של עם ישראל, אז פה בעולם הזה המצרים שלטו עליהם ועשו להם צרות צרורות, העבידו אותם עבדת פרך, הרגו בהם וכו' וכו'. ואז בתקופת יציאת מצרים, השם בך הביא אור גדול על נשמותיהם של עם ישראל, ובפרט בחג הפסח, מערב פסח י' בניסן ועד סוף חג הפסח בסוף כף א' בניסן מיוחד, היו האורות העצומים, ומכוח האורות האלו נעשו להם הניסים והנפלאות, שעל ידי זה היה מכת בכורות לגויים בליל תתוו, ליל 15 בניסן, ואז יצאו באותו יום בבוקר מוקדם, יצאו ממצרים והלכו במדבר עד שהגיעו לים סוף, ואז המצרים רדפו אחריהם, ובשביעי של פסח הים נבקע לשניים ובני ישראל הלכו בתוך הים ביבשה והמצרים רדפו אחריהם, וכשהישראל עברו ונשארו שם המצרים, הים נסגר על המצרים והם טבעו בים. אנחנו אומרים בעזרת השם בחג הפסח את ההלל, גם בליל פסח אומרים את ההלל, גם בבית הכנסת לפי רוב מנהגי העדות, וגם לפי כולם בשעת ליל הסדר אומרים את ההלל, ואחרי זה ביום בבית הכנסת בעזרת השם גם כן אומרים את ההלל, ואחרי זה גם שאר ימי הפסח, רק ביום הראשון אומרים הלל שלם, בשאר הימים אומרים הלל עם דילוג של קטעים מסוימים. בחוץ לארץ יש שני ימים טובים, אז גם ביום השני אומרים הלל שלם, אבל שאר הימים אומרים הלל חסר. על כל פנים, נראה עכשיו בלי נדר פרק אחד מפרקי ההלל שמדבר על יציאת מצרים וקריאת ים סוף, ונראה קצת מסודות הקבלה שמבוארים בספרי הקבלה על הפרק הזה. זה בספר תהילים בפרק קי"ד, כי כל פרקי ההלל זה פרקים מספר תהילים, מתחילת פרק קי"ג עד סוף פרק קי"ח, שישה פרקים מספר תהילים, מתחילת פרק קי"ג עד סוף פרק קי"ח, זה פרקי ההלל. אז בפרק השני שהוא פרק קי"ד כך כתוב: בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לועז, הייתה יהודה לקודשו,
ישראל ממשלותיו. הים ראה וינוס, הירדן יסוב לאחור. ההרים רקדו חיילים, גבעות כבני צאן. קראנו עד כאן ארבעה פסוקים שמתארים מהדברים שהיו ביציאת מצרים. עכשיו, בארבעה פסוקים האחרונים של הפרק, הפרק מסביר מה הולך כאן. שואל דוד המלך ברוח קודשו, מה לך הים כי תנוס, הירדן תסוב לאחור, הערים תרקדו חיילים, גבעות כבני צאן. ואת התשובה הוא אומר ברוח קודשו, מלפני אדון חולי ארץ, מלפני אלוה יעקב, ההופכי יצאו אגם מים, חלמיש למיינו מים. נסביר ונסכם בלי נדר מה קראנו כאן. אומרים לנו הפסוקים כאן, שבשעת יציאת מצרים, בין הניסים שהיו, היה כמה ניסים גדולים. הים ראה וינוס, דהיינו הים, ים סוף נקרא לשתיים. נס ראשון, נס שני, הירדן יסוב לאחור, מה הכוונה? כתוב בספר יהושע בתנך, אחרי החמישה חומשי תורה, הספר הבא בתנך זה ספר יהושע, שכבני ישראל נכנסו לארץ ישראל, הם עברו את הירדן, אבל הם עברו אותו בדרך נס, לא על גשר, במקום שאין גשר, במקום שהירדן רחב. מי שמכיר את הירדן, יש מקומות שהוא ממש רחב, לא שייך בלי גשר בדרך גשר או סירה לעבור אותו, אבל הם כן עברו. מה היה? הירדן נבקע לשניים כמו קריאת ים סוף, ובני ישראל עברו ביבשה את הירדן. אז זה הירדן יסוב לאחור, הערים רקדו חיילים, גבעות כבני צאן. מה הכוונה בניסים האלו? יש פה כמה וכמה דברים. האחד, לקראת מתן תורה, הקדוש ברוך הוא הזיז את ההרים, שהר סיני יבוא למקום המדויק, ושהרים אחרים יתרחקו משם. וגם, כשבני ישראל הלכו במדבר, היה עמוד ענן הולך לפניהם, עמוד אש ועמוד ענן, והם היו מיישרים להם את הדרך. זה הערים רקדו חיילים, גבעות כבני צאן. כמו כבשים ואלים שהולכים מכל מקום, ככה הערים והגבעות הלכו. ארבעה ניסים, הים ראה וינוס, הירדן יסוב לאחור. זה שתיים, שתיים של קריאת מים. ועוד שתי ניסים, הערים רקדו חיילים, גבעות כבני צאן. הגבעות כמו צאן הלכו ממקום למקום. זה מספר ארבעה ניסים הפסוק, ושואל שאלה, מה לך הים כי תנוס, הירדן תסוב לאחור, הערים תרקדו חיילים, גבעות כבני צאן. הוא שואל, מה קרה לכם? איך זה נהיה? למה זה כל כך חשוב לך לדעת איך זה נהיה? אז תראו, נשים לב, השאלה פה מדברת בלשון עתיד, מה לך הים כי תנוס, לא כתוב מה לך הים כי נסת. למה שואלים בלשון עתיד? תשאל בלשון עבר. אתה שואל למה הים נקרא? איך היה הפלא הזה? תשאל בלשון עבר. למה אתה שואל בלשון עתיד? הירדן תסוב לאחור בלשון עתיד. הערים תרקדו חיילים גבוהות נצון. הכל בלשון עתיד. מרומז פה סוד גדול מאוד וחשוב היטב להקשיב לזה. דוד המלך פה אומר ברוח קודשו, שהשאלות שהוא שואל איך זה היה, הוא לא שואל את זה סתם כדי לחקור את ההיסטוריה, אפילו היסטוריה קדושה, תורנית, רוחנית, לא. הרבה מעבר לזה, הוא שואל כדי ללמוד איך לעשות את זה בעתיד. כל אדם רוצה שיהיו לו ניסים, איך עושים ניסים? כתוב ברמב"ן, בדרשת תורה תמימה, שכל הפסוקים שמדברים על ניסים בתורה, מרומז בהם כוחות איך לעשות שוב ושוב את הניסים האלו. אז זה שואל דוד המלך, איך עושים? כי הדרך שהרמב"ן כותב זה על ידי שמות קדושים שלא כל אחד יכול ומותר לו להשתמש בהם. אומר דוד המלך, אבל יש עוד דרך, את זה הוא רוצה לשאול, ועל זה הוא עונה מה התשובה, איך עושים כאלו ניסים? מלפני אדון חולי ארץ,
מלפני אלוה יעקב. ההופכי הצורה גם מים, חלמין שלמה אינו מים. מה הכוונה? מה זה מלפני אדון חולי ארץ, מלפני אלוה יעקב? אומר דוד המלך, יש שני סודות שמי שידע אותם הוא יכול לזכות לניסים, אפילו ברמה ודרגה של ההופכי הצור אגם מים, להפוך סלע לאגם מים, חלמיש למעיינו מים. אפילו חלמיש זה יותר חזק מסלע רגיל, לא רק לאגם מים, למעיין. מה ההבדל בין אגם למעיין? אגם יש בו את המים שיש בו, אתה לוקח אותם, נגמר. מעיין זה נובע עוד ועוד. אפילו חלמיש הוא יותר מצור, הוא חזק לעשות ממנו עוד יותר מאגם. אז מה שתי סודות? מלפני אדון חולי ארץ, מלפני אלוה יעקב. מה הכוונה? מה זה מלפני אדון חולי ארץ? הכוונה שהשם יתברך הוא המחולל את הארץ, דהיינו, הוא המהווה את הארץ. מסביר רב חיים וולוז'ין זצ"ל בספר נפש החיים בתחילת הספר. יש שני הבדלים שורשיים מהותיים בין בריאת העולם על ידי השם יתברך לבין כל בריאה, כל יצירה שאיזה מישהו יוצר. אתה רואה נגר עושה ספסל, אתה רואה נפח עושה דוד ברזל, וכן הלאה וכן הלאה. את הפיזיקאי עושה איזה מכונה מתוחכמת שעוזרת להרבה יצירות. את הכימאי מייצר איזה תרכובת. כל אלו הם לא מייצרים יש מאין. הם עושים יש מיש. מערבבים דברים, מחברים דברים, מערבים חומרים, דופקים ממסמרים בקרשים, מחברים דברים. ואילו השם יתברך, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, יש מאין. זה הבדל ראשון. אבל יש עוד הבדל שני. כשנגר עושה ספסל, הוא גמר אותו, שם אותו למחירה, וזהו. קונה אותו, מי שקונה אותו, יותר אין לספסל צורך בנגר. יש ספסלים בבית הכנסת הישנים של ירושלים מלפני 100 שנה. הנגר שעשה אותם כבר מזמן בגנזי מרומים, לא בעולם הזה. והספסל עדיין קיים, אתה יושב עליו כמה שאתה רוצה. אבל כשהשם יתברך ברא את העולם, הוא ברא אותו בצורה שכל רגע ורגע השם יתברך מהווה את העולם. אם השם יתברך היה רוצה להפסיק לברוא את העולם, להחריב את העולם חס וחלילה, לא היה צריך להחריב אותו, רק להפסיק להוות אותו. כי כל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא מהווה את העולם. זה שאנחנו אומרים בתפילת שחרית, בברכת יוצר אור בסוף הברכה, המחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית. כאמור, לעושה אורים גדולים כי לעולם חסדו. דהיינו, כל יום השם ברך מחדש את מעשה בראשית. והוא מביא לזה ראה מהפסוק בתהילים, במזמור גוף למדבב, שלא כתוב לעשה אורים גדולים כי לעולם חסדו, אלא לעושה אורים גדולים כי לעולם חסדו. כל יום ויום זה מחדש נוצר. כל רגע ורגע זה מחדש נוצר. זה מלפני אדון חולי ארץ, שהשם יתברך מהווה בכל רגע ורגע את כל היקום כולו. ולא רק את הארץ, גם אותך, אותנו, כולנו, ללא יוצא מן הכלל. כל הגוף של האדם, כל הנשמה של האדם, כל מה שיש לו, כל מה שלידו, הכל, הכל. כשאדם מרגיש את זה חזק, אז אם הוא חכם, זה יוצר לו תחושה של חיבור אל השם יתברך. להרגיש קרוב את השם יתברך. זה מלפני אלוקה יעקב, שעל ידי זה, זה יהיה אלוקנו. יעקב זה עם ישראל הכוונה. שנהיה מחוברים אליו, נהיה עם השם. בנים אתם להשם אלוקיכם. נהיה מחוברים אל השם יתברך. אז זה שני יסודות שאומר דוד המלך. כמה שיותר להרגיש,
שהשם יתברך הוא המפעיל את כל הפעולות שנעשים בעולם. אבל לא רק את הפעולות, גם את המציאויות הקיימים. כל דבר שקיים, כל רגע השם בך מהווה אותו. ותוצאה מההרגשה החזקה הזאת, להרגיש מחובר אל השם יתברך, שהשם הוא אלוקנו. יש בה פיוט בנוסח אשכנז. ביום הכיפורים, כי אנו בניך ואתה אבינו, אנו עבדיך ואתה אדוננו, אנו עמך ואתה מלכנו, אנו צונך ואתה רוענו. הכל, כל המהות שלנו, זה הקשר שלנו עם השם יתברך. זה לא פרט בבן אדם. יש בן אדם שחושבים שהתורה והמצוות זה כמו מס הכנסה. אדם נמצא פה בעולם הזה, אוכל, שותה, יושן, נהנה, שמח, אז יש מיסים, משלם, תרי"ג מצוות, חס וחלילה. התורה והמצוות זה לא מס הכנסה. התורה והמצוות זה שורש חיינו, זה תקוותנו, זה האתגרים שעבורם אנחנו חיים, עבורם באנו לעולם הזה. כשאדם כך מרגיש, הוא עושה את התורה והמצוות מתוך שמחה עצומה, כי האדם מבין שכל מטרת היותנו בעולם הזה זה להתחבר אל השם יתברך. וכיוון שהתורה והמצוות הם מחברים אותנו, אז אדם משתדל כמה שיותר להוסיף בהם, לעשות אותם מעומק הלב, מעומק הנשמה. ועל כולם לימוד התורה. אומר התלמוד ירושלמי בסוף מסכת ברכות, בשם מגילת חסידים, זה הספר של סודי החסידות, של חסידים הקדמונים, לפני אלפי שנים. שם כתוב, כשאדם עוזב את לימוד התורה, אם תעזבני יום, יומיים אעזבך. משל, לשני בני אדם שהיו ביחד והתרחקו, כשהתרחקו יום אחד, כמה הם רחוקים עכשיו? מהלך של שתי ימים, כי כל אחד הולך מהלך של יום לכיוון הפוך מהשני. אז אתה עושה נעמדים אחרי יום, כמה מרחק ביניהם? דרך של שתי ימים, כי זה שני בני אדם התרחקו. מה הכוונה של הדברים? יש כאן סוד גדול שכתוב בספר הזוהר. התורה הקדושה זה מציאות רוחנית. כשלומדים את התורה, זה לא רק כמו לימוד של שאר חוכמות, שאתה לומד, אז אתה יודע יותר, אתה לומד פחות, אתה יודע פחות. יש פה משהו רוחני. כשאתה מצדך מתקשר בתורה, מתלהב אל התורה, התורה מתקרבת אליך. יש פה מציאות רוחנית שמתקרבת אליך. האור החיים על התורה בפרשת יתרו כותב שיש סוד בדבר, שההתחזקות, ההתאמצות ללימוד תורה מביאה את ההצלחה. מה פירוש זה סוד? זה דבר טבעי. מה פירוש? כל דבר שאתה מתאמץ ללמוד, אז הוא יותר מצליח. זה נכון, אבל פה יש גם סוד. כשאתה מתקרב אל התורה, התורה מתקרבת אליך. הכל רוחני, הכל אלוקי. אז זה אומר לנו דוד המלך. אתה שואל מה לך הים כי תנוס, הירדן תסוב לאחור. איך משכפלים את זה? איך אנחנו זוכים לניסים ולפנות למעלה מדרך הטבע? איך עוקפים את חוקי הטבע? מלפני התשובה, מלפני אדון חולי ארץ, מלפני אלוק היעקב. כמה שיותר תרגיש שהשם יתברך הוא המהווה את הכל, הוא הפועל את הכל. כמה שיותר תרגיש על ידי זה מחובר אליו, תרגיש שאתה נושם ומנשים אותך, שאתה שבע ומשביע אותך, כל מה שאתה עושה, אתה קם ומקים אותך, אתה הולך ומוליך אותך. כשאתה תרגיש את זה, תרגיש קרוב אליו, מבחינת אלוק היעקב, אז החיים הופכים להיות חיים אחרים לגמרי. ועוד דבר היה בפסח, כתוב בפסוק בפרשת, בו, כתוב שם פסוק י"ב,
ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, והיכיתי כל בכור בארץ מצרים, מאדם ועד בהמה, ובכל אלוהי מצרים אעשה שפטים, אני אדוני. מה הכוונה של הפסוק הזה? מה זה בכל אלוהי מצרים אעשה שפטים, אני השם? אז יש פירוש מובא ברש"י, שהפסלים נשרפו, נחרפו, התרסקו, קלו מן העולם. אבל הרמב"ן אומר, הכוונה גם על המלאכים בשמיים, המלאכים של כוחות הטומאה, שרים מהעליונים של מצרים, השם בא חיכה אותם. מה זה חשוב לנו לדעת את זה כל כך? צריך לדעת, יש הרבה אנשים באים ואומרים, אנחנו כל כך רוצים להתקרב להשם, כל כך רוצים להתחבר לתורה, אבל יש ניסיונות, יש קשיים. מה נעשה? מה שורש הדברים? אומר הלשם שבוע והחלמה, יש הקדוש ברוך הוא ברא כוחות עליונים כמו מלאכים, כוחות הקדושה וגם כוחות השליליים. כל הניסיונות שורשם בכוחות השליליים. קראנו בתורה בפרשת בראשית על חטא עץ הדעת. הנחש בא ופיתה את חווה, והיא אכלה מעץ הדעת, והיא פיתתה את אדם, והוא אכל מעץ הדעת. כתוב בספר הבהיר, ספר הבהיר זה ספר קבלה קדמון, לפני קרוב ל-2,000 שנה, אולי יותר אפילו מ-2,000 שנה. כתוב בחידה, בספר שם הגדולים, זה קדם אפילו לספר הזוהר. כך מבואר גם באגרא, ספר הזוהר בכמה קרובות בא להסביר את ספר הבהיר. זה ספר שמיוחס לרב נחוניה בן הקנה. כתוב שם קרוב לסוף הספר. איך היה עניין חטא עץ הדעת? כשהשם התברך אמר לאדם הראשון בפרשת בראשית, כתוב ויאמר אלוהים נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, וירדו בדגת הים ובעוף השמיים ובבהמה ובכל הארץ ובכל הרמס הרומס על הארץ. ואחרי זה שהוא ברא אותם, ויברך אותם אלוהים, ויאמר להם אלוהים, פרו ורבו ומילאו את הארץ וכבשוה, ורדו בדגת הים ובעוף השמיים, וכל חיה רומסת על הארץ. זאת אומרת שהאדם ישלוט על הכל. אחד הדברים שכתוב שישלוט, זה בעוף השמיים. זה כתוב פעמיים, גם בהתחלה, בדיבור של נעשה אדם, וירדו בדגת הים ובעוף השמיים. וגם אחרי זה בברכה והציווי, ורדו בדגת הים ועוף השמיים, הוא ירדה בהם. מבואר בספר הזוהר שעוף השמיים כולל את המלאכים. אז המלאך שנקרא סמך מ, מלאך רע, כאב לו שהאדם הראשון ישלוט עליו. הוא אמר, הוא מוכרח להחטיא אותו כדי שעל ידי זה הוא יאבד את הכוח לשלוט עליו. ואז הוא החטיא אותו המלאך, אז אותו המלאך התלבש בנחש, והוא הלך להחטיא את חווה כדי שתחטיא את אדם. היה פה ראש קודקוד שעומד מאחורי כל התוכנית הזאת. ובלילה הזה של ליל הסדר, יש כוח מיוחד, כמו שקראנו קודם, מה שכתוב בפרשת בו, פרשה של החודש הזה לכם ראש חודשים. ובכל אלוהי מצרים אעשה שפטים אני השם. השם בך מכה את כוחות הטומאה. ולכן הימים האלו זה ימים של כוח גדול להתעלות רוחנית. ואני מקווה להוכיח את עצמי יותר את כל מישהו אחר. כל אחד צריך לחפש בימים האלו איך להתקדם ברוחניות. בכל כוחו, בכל ליבו. לעשות שינוי גדול לטובה. כי יש לנו סיוע שמיימי נוראי בימים האלו. כמו שעם ישראל בימים האלו נהיו לעם, התקרבו להשם חזק חזק, כוחות הרע הוכו, כך זה חוזר בכל שנה ושנה. ועל ידי זה אפשר להגיע לדרגות רוחניות גבוהות מאוד. אומר רב שלום שרעבי זצ"ל בספר נער שלום, נקרא הרשש בראשי תיבות, דע כי ימי הפסח
וספירת העומר וחג השבועות הם שורש לכל השנה כולה. ובדרך שאדם הולך בימים האלו, בא מוליכים אותו בכל השנה כולה. הימים האלה הם שורשיים. הם שורש לכל השנה ואחרי זה לכל החיים. אז לנצל אותם לכמה שיותר התמדה בתורה, דבקות בהשם. זה ימים קדושים שאפשר בהם להשיג עוצמה רוחנית גדולה מאוד, להתעלות מעל כל ההפרעות, מעל כל העיכובים. אדם יכול לזכות בימים האלו להתהפך לטובה בעוצמה גדולה מאוד מאוד, הרבה יותר מבזמנים אחרים. בימים האלו בונים כל אחד ואחד את החלקים שלו בעולמות העליונים עבור כל השנה. לכן אומר הרשש, בדרך שאדם הולך בימים האלו, בא מוליכין אותו בכל השנה כולה. איך עושים את זה? הדבר הראשון, את המצוות של חג הפסח לקיים היטב, להיזהר מאוד מאוד מסור חמץ, בשום אופן לא לאכול חמץ בפסח, גם בערב פסח. משעה מסוימת תראו בלוח, כתוב יש בלוחות, או אתם יכולים בהידברות לראות בדיוק את השעה, שמשם לא לאכול בשום אופן חמץ, וגם לבאר את החמץ מהבית, לנקות את החמץ, ולנקות הבית מהחמץ, לעשות בדיקת חמץ בליל י' ושריפת חמץ ביום י' אחרי זה חג הפסח, להיזהר מאוד מאיסור חמץ. כל אוכל שקונים עם ההכשרים הכי טובים, רק מה שכתוב כשר לפסח ורק מההכשרים הכי טובים, ולקיים את המצוות של ליל הסדר, אכילת מצה, אכילת מרור, ארבעת הכוסות, ההגדה של פסח, ההסבה, כל המצוות של ליל הסדר, ולהתאמץ להתקרב בימים האלו להשם יתברך, שזה השורש שעליו עומד כל הבניין, קרבת השם. וכל אחד ישתדל גם להשפיע על אחרים ברוחניות ובגשמיות. בגשמיות, ככותב הרמב״ם, יש לנו מצווה מן התורה לשמוח בחגים, כמו שכתוב בפרשת ראה, ושמחת בחגיך והיית אך שמח. אבל המצווה היא לא רק לשמח אדם עם עצמו ומשפחתו, גם לשמח את המסכנים, את העניים, כמה שיותר להטיב איתם, לתת להם. כמה שיותר לעזור להם, וגם ברוחניות, כמה שיותר ללמד תורה. היום בדרך כלל כל אדם, יש לו כל מיני מכירים שחלקם לא כל כך מחוברים לתורה, לא כל כך מחוברים למצוות. תחבר אותם, תקרב אותם, השם יעזור שנזכה כולנו כמה שיותר להתקרב להשם ברך, כמה שיותר להתחבר אל התורה הקדושה. השם יעזור שנזכה כולנו לבניין את המקדש ברבנו אמן, ולביאת משיח צדקנו ברבנו אמן.